קל לגנות את הרצח ואת הרוצח. ולשמחתנו, מרבית הציבור, מכל שכבות האוכלוסייה, על פני כל סקלת האמונה הדתית, גינה את הרצח. אלא שרבים מכחישים או מתעלמים מהקשר הישיר בין שיח מתלהם, רווי שנאה וביטחון מתנשא ובלתי מתפשר בצדקת הדרך לבין הרצח. ההיסטוריה מלאה באנשים ובחברות שהיו כל כך צודקות עד שלא תראו מקום לאף אחד אחר להשמיע את קולו ורמסו את כל מי שניסה לומר או לחשוב אחרת. במבט לאחור, הטעויות והאכזריות של כל אותם שהיו בטוחים בעצמם ניכרים לאין קול. כשאדם שומע בחדשות שנערה נרצחה, שילדה של מישהו לא תחזור הביתה, אם אין לו לב של אבן, הוא כואב את האירוע. אבל גם הוא קל לו. הוא קל לו שהאסון לא פגע בו, והוא משתדל להדחיק את הזוועה. הנטייה האנושית כל כך, להדחיק את האירוע ולשכוח ממנו, היא זו שמביאה עלינו את האירוע הבא. לעתים זו קטטה, לעתים זו אלימות מתפרצת, לעתים זה רצח. ביום ראשון הקרוב מתחילה תקופת שלושת השבועות שבין י"ז תמוז לתשעה באב. חורבן הבית, אותו אנו מציינים בתשעה באב, אינו רק אירוע דתי. הוא אירוע לאומי מכונן בתולדות העם היהודי, אלא שיהודים רבים לא מכירים את ההיסטוריה או מעדיפים להתעלם מלקחיה. הקיום הלאומי היהודי בארץ ישראל נפסק, ובית המקדש חרב לא רק בגלל שנאת חינם, אלא גם, ואולי בעיקר, בשל הקצנה דתית ופוליטית אשר הביאה למלחמת אחים רוויית דמים בתוך חומות העיר ירושלים ובסופו של דבר לחורבן. הלקח שיש לנו ללמוד מהרצח של שירה ומחורבננו הלאומי לפני 2000 שנה הוא שהמתינות היא מידה טובה לכולנו, כי הקצנה מכל סוג שהוא היא שביל בטוח לחורבן. השתיקה של כולנו כנגד כל הקיצוניים והמתלהמים ומתן האפשרות לשיח ציבורי מבזה ואלים, בין אם היא נובעת מפחד, בין אם היא נובעת מאדישות או מהתנקרות, פוגעת באיכות חיינו ולעיתים גם לוקחת חיים. שלשום הרביצו להומו ברחוב ואנשים שתקו כי הם לא הומואים. אתמול אתיופי הושפל במועדון אבל אנשים יפנו מבט כי הם לא אתיופים. בשבוע שעבר קראו סידור תפילה בכותל כי מי שאחז בו לא היה מספיק יהודי לטעמו של הקוריאה. אבל אנשים חשבו שזה לא עניינם כי ממילא הם לא מתפללים ולא הולכים לכותל. לפני כמה ימים אישה מנעה מבחורה עם מוצא בדואי לשבת מולה ברכבת, אבל זה לא נגע להמון אנשים, כי הם לא נוסעים ברכבת והם גם לא בדואים. ילדות חרדיות ממוצא מזרחי לא מתקבלות למוסד לימודי אליטיסטי בעיני עצמו, אבל זה לא עניינם של רבים, הם לא חרדים וממילא הם שולחים את ילדיהם ללמוד במקום אחר. לפני שבוע מנהלת בית ספר מנעה מילדה ערבייה להיכנס לבית ספרה להרצות הדו-קיום, אבל זה לא היה חשוב להמון אנשים, כי הם לא ערבים. בשנה שעברה רצחו את הבת שלנו, כי היא חשבה שכל אדם זכה לחיות את חייו מבלי להיות מבוזה בגלל מישהו. הפעם זה היה מאוד ענייננו, אבל זה היה מאוחר מדי עבורנו. שירה כבר לא תזכה לראות את שינוי המציאות ואת מתינות המרחב והשיח הציבורי. המון אנשים חשבו וחושבים עד היום שזה עניינם. חלקם עומדים כאן איתנו וחלקם אינם כאן, כל אחד מסיבותיו שלו. אך הם כולם חושבים כך, ואנו מכירים להם תודה ותולים בהם תקווה. זה לא מאוחר עבורכם. זה לא מאוחר עבורכם. אל תיתנו לשנאה, לבורות ולדעות קדומות לגרוף אתכם. קומו, עמדו על זכותכם לחיות בחברה סובלנית ומתונה. תודה רבה לכם.